בוקר טוב. שר האוצר ואני שבנו מביקור מדיני חשוב בארצות הברית. ביום רביעי פגשתי את הנשיא אובמה, זו הייתה פגישה מצוינת. אני הודעתי לו על הסכם הסיוע הביטחוני ההיסטורי שחתמנו עליו, הגדול ביותר בתולדותיה של ארצות הברית עם מדינה אחרת. וההסכם הזה יבטיח את היכולות הצבאיות שלנו ואת יכולות ההגנה שלנו נגד טילים בעשור הקרוב. זה לא סוד שהיו ביני ובין הנשיא אובמה חילוקי דעות, בראש ובראשונה בנושא האיראני, אבל כפי שמתברר, המחלוקות הללו לא היוו כהוא זה על היחסים האיתנים והמוצקים בין שתי המדינות. הקשר בין ארצות הברית לישראל מבוסס לא רק על שותפות אינטרסים עמוקה, אלא גם על שותפות ערכים שאין שנייה לה במדינות העולם. והדבר הזה מתבטא בראש ובראשונה בתמיכה המסיבית של הציבור האמריקני במדינת ישראל. תמיכה שראיתי אותה בכל מקום, בכל שעל בביקור שלי בארצות הברית. פגשתי שם את מתיו סלוון. מתיו סלוון הוא איש ביטחון אמריקני, שוטר לשעבר במשטרת ניו יורק, והוא מחכה לי כל פעם ביציאה מעצרת האו"ם. והוא כל פעם נותן לי את חוות דעתו על הנאום. הוא אמר לי, היה לך נאום מצוין, אבל היה לך אחד יותר טוב. שאלתי אותו, מה יותר טוב? הוא אמר, נאום הפצצה. אבל זה היה טוב מאוד. והוא אומר, אני מבטא כאן את התחושה הכללית שיש לאזרחי ארצות הברית בתמיכה המסיבית במדינת ישראל. הם רואים בנו כמייצגים את הערכים שלהם, והדבר הזה נמשך, וזוהי האמת היסודית על היחסים המיוחדים בין המדינות. אבל זה לא רק היחסים עם ארצות הברית שהם איתנים מתמיד. קורה משהו עכשיו, פריחה חסרת תקדים של היחסים הבינלאומיים שלנו עם מדינות העולם. אני נאמתי באו"ם ואמרתי שהמוסר הכפול של האו"ם וההצבעות האוטומטיות נגד ישראל, תיאטרון האבסורד הזה, ייעלם. זו רק שאלה של זמן. זו רק שאלה של זמן שהיחסים שהולכים ונרקמים בינינו לבין מדינות העולם התבטאו גם בדרך שבה המדינות הללו מצביעות באו"ם. ואני חייב להגיד שהשינוי הוא עצום ורב. אנחנו רואים מדינות באזור קודם כל שמבינות יותר ויותר שישראל היא בעלת ברית שלהם, לא אויבת שלהם, אלא בעלת ברית שלהם נגד כוחות האסלאם הקיצוני. מדינות רבות אחרות שמזדרזות להעמיק איתנו את היחסים. עוד באותו יום של הנאום הלכתי לתערוכה יוצאת מן הכלל של טכנולוגיה ישראלית באפריקה, ומנהיגים אפריקנים התייצבו זה אחר זה ואמרו, אנחנו זקוקים לפלא הישראלי, אתם עוזרים לנו לפתור את בעיות המים שלנו, בעיות האנרגיה שלנו, בעיות התברואה הציבורית שלנו. בכל תחום ותחום אנחנו רוצים את ישראל. וכשאמרתי שישראל חוזרת לאפריקה, אז חשוב להגיד גם אפריקה חוזרת לישראל. הרוב האוטומטי באו"ם מבוסס בראש ובראשונה על הגוש האפריקני. זה רק שאלה של זמן שאנחנו נפרק את הרוב הזה ונעביר אותו מצד לצד. זה שינוי מאוד גדול במעמדה הבינלאומי של ישראל. אני שוב קורא לשרים לנסוע לאפריקה, כמו שאמרתי לכם, לנסוע לסין ולנסוע להודו ולנסוע למדינות אחרות. אני אומר, סעו לאפריקה. אנחנו נצבע את מפת העולם בכחול לבן, ובסופו של דבר גם האו"ם ישקף את המציאות המשתנה הזאת. לפני שובנו פגשתי גם את שני המועמדים לנשיאות, את הילרי קלינטון ודונלד טראמפ, ושוחחתי אותם ארוכות על ישראל ועל האזור. הם דיברו שניהם על תמיכתם בישראל ועל חשיבות היחסים בין המדינות. אין זה משנה מי מהם ייבחר. התמיכה האמריקנית בישראל תישאר איתנה, הברית הזאת תישאר איתנה ואפילו תתחזק בשנים הקרובות. אתמול שמענו על חתימת הסכם לייצוא גז בין ישראל בין חברות הגז של ישראל עם חברות החשמל וחברות הגז שעוסקות בהפקת הגז מקרקעית הים עם חברת החשמל של ירדן. זהו הסכם מאוד חשוב,
הוא מקדם את משק האנרגיה הישראלי, הוא מחזק את היחסים עם ירדן, וכמובן בדיוק בשביל זה קידמנו את מתווה הגז. אנחנו מוציאים את הגז מהאדמה, והמדינה מרוויחה את הפירות הגיאופוליטיים, הכלכליים והחברתיים האדירים שטמונים בגז. אני רוצה להודות לך, יובל, על המאמץ שאתה משקיע בתחום הזה כבר הרבה זמן. ראש השנה בפתח, מדינת ישראל חזקה ואיתנה מתמיד. צה"ל חזק ואיתן מתמיד. כלכלת ישראל צומחת, יחסיה המדיניים של ישראל בפריחה. יש לנו עוד אתגרים לפנינו, עוד לא השגנו הכל, אבל כשם שהשגנו את הדברים הללו, אנחנו נשיג גם את שאר היעדים שלנו. בשנה החולפת, אני מציין, עלו לארץ כמעט 27 עולים חדשים. 25,000 עולים חדשים. בעיניי זוהי הצמיחה החשובה ביותר, שמייצגת בעצם את תכלית עמנו ומדינתנו. קיבוץ גלויות וחיזוק הריבונות היהודית והמדינה היהודית במולדתנו ההיסטורית. אני מאחל לכל אחד ואחת מאזרחי ישראל שנה טובה ומתוקה, שנת שגשוג והצלחה, שנת ביטחון, ואני יודע, בעזרת השם, גם שנת שלום. אני לוקח תפוח בדבש ומאחל לכל אזרחי ישראל, כמובן לכל שרי הממשלה, לכל אזרחי ישראל, שנה טובה ומתוקה. תודה לכם. שנה טובה. שנה טובה.